אה, זה מצלם. מה אתם אומרים על השפם שלי? אהלן חברים, קוראים לי שי זמר, ואני כאן היום כדי בעצם לדבר איתכם על קשטיום. עכשיו, למה בעצם קשטיום? אני נשוי לנשמה אמנת, ויש לי 4 ילדים מקסימים, ואני לא מוכן לאבד שום דקה פנויה שיכולה להיות לי איתם. ולכן אני כבר שנים בעצם עושה כל מיני תוכניות שקיימות ברשת על מנת להביא עוד כסף לביתי, בין אם זה ממסחר בשוק ההון, מחירה של מוצרים באיביי ובאמזון, וכל השיטות האלה פשוט דרשו ממני להשקיע המון המון שעות של לימוד וגם לא מעט כסף. ולאחרונה אני נתקלתי בעצם בקורס של קשטיום, שזה בעצם קשטיום שעבר את כל הכללים בפשטות ובקלות שלו. כל מה שצריך סך הכל לעשות זה בעצם לייצר סרטונים, להעלות אותם ליוטיוב ולתפוס בזכות הסרטונים האלה דרך כל מיני שיטות את המקומות הראשונים בתוצאות החיפוש של גוגל, ואחר כך בעצם לחפש בעלי עסקים ולהזכיר להם את הסרטונים האלה. אני יכול להגיד לכם בעצם שתוך פחות מחצי שנה מאז שהתחלתי את הקורס, אני כבר, יש לי מספר ערוצים ביוטיוב ומעל ל-100 סרטונים, והיום אני מרוויח כבר 4,000 שקל כל חודש, וזה בנוסף למשכורת הרגילה שלי. אז חברים, אם אתם רוצים גם כן הצלחה כזאת, דומה, פחות או יותר, אני מזמין אתכם להצטרף לקורס של קשטיום בדיוק כמוני, ושיהיה לכם המון המון בהצלחה. להתראות.